Ciao, quando passa la route, מתחילים פה מהר. התקדוק שלי. אנחנו נגד אותם שחקנים מהפרק הקודם, רק שיש לי שחקנים שונים, אומרים שלי איזה ג'ינג'י מגניב. שעשה סל. אוקיי, התחלנו טוב. אני זו. לה פאקינג די. בסדר, מזל, מזל זה הכל. אני אמסור לג'ינג'י הטוב. איכס. מה בפאק? הוא עושה פה קפוארה, מה זה? מה זה פה? אוו יס! נו, יש מישהו שיקח את הכדור. איזה סל אדיר. אתה לא שומע עליו. אה, וואו, לא ראיתי את הכדור בכלל, לא משנה. סולו לבחור. לא, אופה איזה סער. סוף סוף הנה הולך לנו אותו קצת. מה זה הקפוארה הזאת? זה פה. מה? מיי גאד, פאק דיס שיט. סור שם אמר לי. הופה, סוף סוף אני מתחיל לעשות סלים, זה לא זה, יש לי 50 שניות עכשיו. איזה פאול. איזה סער. סוף סוף אני מוביל, פעם ראשונה בחיים שלי שאני מוביל במשחק הזה באיזושהי צורה. לא. צריך למשוך את הזמן, כי אין עוד הרבה זמן. רואים? אין עוד הרבה זמן, יש לי 16 שניות למשוך את הזמן. 14, 13, למשוך את הזמן, אין לחץ. ניצחנו. אוי גאד, אני ליטרלי ניצחתי. איזה יופי. ניצחון ראשון שלי. הוא פשוט אלוף המשחקים. הג'ינג'י הזה פשוט מטורף. אתה רוצה לספר איתם? בואי בפרק הבא, ויאללה ביי. להתראות.